כל טיפול אנחנו מעלים את העוצמה, וכל טיפול אנחנו רואים שיפור ושיפור. למה לא מההתחלה חזק? לא, כי כל מי שסובל מכאבים כרוניים, האזור שכואב לו הוא דלקתי. אם אתה נכנס בבום לאזור, זה יהיה החמרה. זה תהליך, כל פעם מעלים את העוצמה, ויש ליווי אמיתי. אם בן אדם מרגיש טוב או לא טוב אחרי הטיפול, אנחנו משנים את הטיפול, וכל טיפול מותאם עבורו. בסדר? אפילו... אז אם זה גם מעניין אתכם? אז אם אתה... אז גם אני לא מצליחה, הנה, אתה רואה שאני מתכננת דברים. אז גם אם אתם סובלים מכתף קפואה, הסתיידות בכתף, או כל כאב שקשור לא, עזוב. אז אם אתם גם רוצים... אז גם אם אתם סובלים מכאבים בכתף, כתף קפואה, הסתיידות בכתף, ואתם רוצים לשים סוף לכאב שלכם, הטיפול הזה מיועד לכם. תשאירו לנו פרטים כאן למטה.